מה קרה? קיבלנו מכתב מאיגוד המלונאות, התראה לפני סגירה. מה? איך? הם גילו על הסדק בקיר? שהמזגן לא בתוקף? שנגמר המרכך כביסה וכיבסתי את כל המצעים של קומה 4 עם שמן קנולה? לא, תעודת המלונאית שלך, גורי, אין לך אחת כזאת. אתה מנהל מלון ולא עברת קורס במלונאות, הבטחת לי שתחשב ללימודים. בסדר, מחר. לא מחר, אתה כבר חייב להתחיל ללמוד. הם הולכים לסגור את המלון, אי אפשר לדחות את זה כבר. אני לא יכול פתאום עכשיו להתחיל ללמוד. אני באמצע התהליך הזה של... למצוא קלמר. יש כאן הכל. יכול להיות, זה משהו יותר צבעוני, יודע, מכונית מרוץ, צהובה. בבקשה. אני גם חייב מחברות של צבי הנינג'ה. יש בפניהם.